אוקיי, אנחנו הולכים לפתור את תרגיל משאלון 807-2010, תרגיל מספר 5, זה מועד א', מועד טוב, קיץ 2010, מועד א', שאלון 807, תרגיל מספר 5. יש לנו שתי פונקציות, אחת לוגריתמית, השנייה טריגונומטרית. לוגריתמית טריגונומטרית, ושתיהן מוגדרות בתחום הזה. כמובן, ברגע שיש שילוב של טריגונומטרית, מיידית, מחשבון, שיפט מוד מה? 4, מיידית, מחשבון עובר לרדיאנים, שלא בכלל נתחיל לעבוד בכיוון הנכון. כל מה שקשור לנגזרות וקשור לטריגו, רדיאנים. כלומר, גם הלוג הזה הולך להתבצע מבחינתי ברדיאנים. סרטטו לי את הסרטוט של הפונקציה G של X, שימו לב, בתחום, עצרו, אני העתקתי, בלמתי, וזה הסקיץ. כלומר, לא ציפו ממני אפילו שאני אצייר את זה, כפי שאמרתי לכם, הרבה פעמים נותנים לי רעיונות מוכנים. בסעיף א', מדברים איתי על הפונקציה F של X, שזה הפונקציה הלוגריתמית, ומבקשים שאני אמצא את נקודת הקיצון המוחלט של הפונקציה f של x ולקבוע את סוגה. טוב, קודם כל בשביל לקבל נקודות קיצון, אני צריך קודם כל לטפל בתחום ההגדרה. נראה לי שתחום ההגדרה פה כל x. אני בודק מתי אני מתאפס, יוצא שאני לא מתאפס, זו פרבולה מחייכת. תמיד חיובית, כל אני גוזר גזירה של לוג מעתיקים את הגואל למכנה, מדפיסים שם הלן 3, במונה גוזרים 2x מינוס 6, אני משווה ל-0, יוצא לי x שווה 3 פסיק. בואו נעשה זאת, כמה זה יוצא לנו? כשמציבים יוצא לוג על בסיס 3 של 9, שיוצא 2, ציר. בואו נכון בודקים בלגידים. בטח, ואז אתה אחראי פה על הבקרות, אין ספק. אז קודם כל D ל-DX, רן אומר לנו, תבדקו, רן צודק. קודם כל D ל-DX, כדי לראות באמת שאכן הנקודה הזאת היא קיצון נכונה. חסך עוגמת נפש. אני מקבל ומסכים. אני מציב משמאל ומימין, מימין, אמרתי לי שזה נכון, אני מציב משמאל ומימין, אתה יכול להתרכז, יש לי פה מינוס ופה פלוס, פה יורד ופה שונה. אז זאת נקודת מין, אני חושב שאני גם בהחלט יכול להוסיף את המילה מוך, לט, כי יותר נמוך ממנה, מה? לא יהיה. האם אני צודק? כן, רק שהנקודה זה 3-2. זה לא 3-9? לא. זה לוג על בסיס 3 של 9. כן, אני טעיתי. תודה לך. נכון. לא יודע למה חשבתי 9, אבל כמובן שטעיתי ואני מתקן. תודה. בוא נמשיך לקרוא. מספרים לנו, הישר y שווה ל-k, משיק לגרף f של x ולגרף g של x באותה נקודה. קודם כל, הישר היחידי שיכול להשיק לגרף f של x והוא אופקי, y שווה ל-k, היחידי שיכול להשיק להיות אופקי ל-f של x הוא הישר מה? y שווה מה? 2. y שווה 2. היחידי שיכול להשיק הוא הישר y שווה 2. אומרים לי שהישר הזה גם משיק ל-G של X. כך כתוב, בוא נקרא. הישר Y שווה K משיק ל-F ול-G באותה נקודה. באותה נקודה. מה עוד אפשר לבקש? כלומר, אני יודע שהנקודה הזאת היא 3, אני מדגיש 3 רדיאן. ו... אני יודע שהנקודה הזאת היא מה אמורה להיות?
2. דרך אגב, בקרה נהדרת, קשו למחשבונים שלכם שנייה, תציבו פה במקום x בבקשה 3, אם לא יוצא 2, אתה הצלת אותי, וכל פעם שמצילים אותי בכיתה אני צריך להראות שאני מסוגל לבדוק את עצמי, לדעת שאני טועה. אז תציבו בבקשה 3, אמרו לי אותה נקודה, אז אני עושה בקרה, אני לא מאמין הרי לאף אחד לשום דבר, אני כל הזמן בודק את עצמי. האם יוצא באמת 2? וואלה, אז אם הייתי יוצא לי 9, הייתי אומר וואלה, יש לי טעות. כל פעם שמישהו מתקן אותי, אני חייב להצדיק למה הייתי יכול לבד. ככה זה עובד. עכשיו מבקשים שאני אסרטט על אותה מערכת צירים גם את F וגם את G. אז חוץ מזה שהיא כמובן הולך פה לעלות ולרדת, אני אשמח אם תציבו שנייה פעם אחת את 5 פאי חלקי 3 בתוך ה-F של X, רק כדי לדעת ככה עד לאן אני צריך להגיע. 5 פאי חלקי 3? כן. אז תגידי לי כמה אני ב-0 בבקשה, שם ב-0, ב-0 זה יוצא לוג על בסיס 3. תצימו, זה ברדיאן. בסדר, ברדיאן, אז מה? כמה יוצא ב-0? 2.4. ב-0 יוצא 2.4, וכמה יוצא ב... ב-0-1. לא יכול להיות. ב-0 יוצא מינוס. תצימי שנייה. עצבתי בג'י. 2.6. 2.4. אהה, עכשיו זה גם חשוב אם ככה, כי אם ככה אני צריך טיפה לתקן את התרגיל. זה רגע, פה רן 2.6, פה 2.4? בדיוק. אוקיי, אז זה משהו חשוב עכשיו. אני רוצה אז להוסיף שזה 2.2.4, אז זה, רגע, זה 2.6 אמרת, כן? כן. אז 0.2.6 זה הופך להיות מקס מוחלט. שאלו בתרגיל מה המקס והמין המוחלט. זה יהיה עבור הסרטוט שלי מין מוחלט, זה אני יכול לקרוא לו מקס מקומי. אז קודם כל סרטטתי, נהדר. זהו. רוצים שאנחנו נפתור את המשוואה הזאת. אתם שמים לאיזה משוואה הם רוצים לפתור? איזה מזל שהם ביקשו את החקירה לפני, אה? אז מעולה, אבל נורא קל לנו שאת עושה כזה ככה, אבל איזה מזל שמה? שעשינו את כל זה אחרת, אנחנו לכזאת משוואה יכולים בחלומות הלא יודע מה לעשות לפתור. אז רוצים שניקח את לוג על בסיס 3. של x בריבוע מינוס 6x ועוד 18 ושנשווה אותה לסינוס פאי x חלקי 6 פחות קוסינוס פאי x חלקי 6 חלקי 3 ואני כותב איזה מזל שיש סעיפים מנחים אחרת בחיים שלי לא הייתי יודע לפתור משוואה שכזו. אם אני כותבת ככה באמת למופת. תודה. אז הוא יאהב. תודה. תודה. אוקיי, אז הפתרון של המשוואה זה כמובן x שווה למה? ל... גוטה, מה עוד שואלים? עכשיו שימו לב, שימו לב, הם שואלים באיזה תחום הנגזרת חיובית ובאיזה תחום הנגזרת שלילית. אז... שלוש חיובית, נגד שלוש. נהדר, אז באים לשם בעצם ומסתכלים, אבל אני חושב ביקשו בתחום הנתון, כן? כי כל התרגיל, בוא נקרא שנייה, ענה על סעיפים א' וב', את רואה? תקראי, ענה על סעיפים א' וב', כתוב בשורה השלישית, בתחום הנתון. אוקיי, אז בואו נכתוב. F תג של X חיובית נקודותיים, F תג של X מה? שלילית נקודותיים. אני חיובי, כשאני קטן,
מ-5 פאי חלקי 3 כולל וגדול מ-3, אני שלילי כשאני קטן מ-3 וגדול מ-0 כולל ה-0. וזה אני חושב תם אולי עם הסעיפים שאני מסוגל עליו. יש כמובן עוד סעיף, אבל זה כבר לא עכשיו. כשאנחנו נגיע לאינטגרלים, אז אנחנו נגע גם באינטגרלים.